לסגור עיניים ולהתחיל לנשום עמוק. להיכנס לגוף שלכם, לתרגול שלנו ביחד היום. לראות אם אפשר אולי לנשום עוד קצת עמוק, אם זה עוזר אולי לספור את הנשימות שלכם, 3 שניות שאיפה, 3 שניות נשיפה, או איזה מספר שמסתדר איתכם. תרגיש את העמוד שדרה ארוכה, חזה פתוח, לב פתוח, קדימה, כתפיים אחורה. ניקח עוד קצת נשימות בזמן שלכם, איך שמרגיש טוב לכם, עד שעוד אנשים יצטרפו אליי. קצת נשימות פה. לראות מה קורה בגוף שלכם כשאתם חושבים על הנשימה, מרגישים את הנשימה, את הדרך של הנשימה מהאף על הבטן, באותו דרך חזרה החוצה, ממש להתחבר לנשימה שלכם. נתחיל עם כמה תנוחות, וורם-אפ, לחמם את הגוף, לחמם את המפרקים, זה ממש חשוב, גם לפני כל הצ'טורנגות וכל הקפיצות באשטנגה, אז לחמם את המפרקים טוב טוב. שאיפה לעלות עם הידיים, למצוא אורך בעמוד שדרה שלכם, נשיפה נבוא לצד ימין, for a side bend, נסתכל ליד למעלה, ליד שמאל, תנסו כמה שאפשר לא לקרוס למטה תוך הרצפה, אנחנו רוצים למצוא אורך פה. אז הלכת למעלה ואז מעבר. תראו גם שהחזה שלכם גם בכיוון למעלה ולא לכיוון הרצפה. שאיפה למרכז. נשיפה צד שני. גם תסתכלו עם האגן שלכם בצד ימין עולה, אז לרדת קצת, לוודא שהאגן על הרצפה כדי לא לאבד את חצי מהצלחה. כמה נשימות פה, להרגיש את הצלחה בכל הצד שלנו. שאיפה לעלות. גב ארוך, נשיפה, נוריד את יד שמאל לברך ימין, ויד ימין מאחורי הגב, אולי להחזיק את הירך השמאלי, וניכנס לפיתול קטן בישיבה שלנו. תראו כמה אתם יכולים לעלות עם עמוד שדרה, לפתוח את החזה עוד קצת יותר, ואולי אפשר להכניס את היד עוד קצת מאחור. שאיפה למרכז, לעלות עם הידיים, גב ארוך, נשיפה צד שני. יד ימין לברך שמאל, יד שמאל מאחורי הגב, רוצה להחזיק את הירך הימין, ולהסתכל אחורה. הפיתול מתחיל מהצוואר, להסתכל כמה שאפשר אחורה, ולהשתמש בנשימה שלכם, לעזור לכם להיכנס עוד קצת תוך התנוחה, בכל תנוחה ביוגה. כל שאיפה למצוא עוד אורך, עוד מקום לפתוח, וכל נשיפה להיכנס לתנוחה עוד סנטימטר, התנוחה הזאת, אז להיכנס עוד סנטימטר אחורה תוך הפיתול. שאיפה למרכז. נשיפה, נוריד את הידיים. וניכנס לישיבה על הברכיים ועל האצבעות. תוודאו שהברכיים כמה שאפשר ביחד וגם הרגליים, כי אנחנו לא רוצים שהרגליים יפתחו הצידה. אז
כמה שאפשר ללחוץ אותם ביחד. ונשב על העקבים. אם זה ממש ממש אי אפשר לשבת פה כואב, אז לבוא קצת קדימה על האצבעות, לשחק פה עם המשקל. אם זה בסדר, לנשום ולמצוא את המקום הנוח באי נוכחות. ממש חשוב לעבוד על הבריאות בכף הרגל. זה הבסיס שלנו בדרך כלל, שאנחנו עומדים על הרגליים כל הזמן. אז קצת לפתוח את האזור הזה. אפשר לסגור עיניים, למצוא את מקום שקט, גם אם המוח והחשיבות הולכים למקומות של אני לא יכול לשבת בתנוחה הזאת. אז למצוא איזשהו מקום, למצוא את השקט, לנשום, לחשוב על הנשימה, כל הזמן לחזור לנשימה, וזה יעזור. אם עושים את זה כל יום לכמה נשימות, אתם תראו שיפור מהמם עם הזמן, שאפשר לשבת בתנוחה הזאת עוד זמן ועוד זמן ועוד זמן. לאט לאט נצא. נעשה ככה עם הרגליים. קצת לפתוח את אזור כף הרגל, להתעורר באצבעות. ונשב אחורה, נעשה את ההפוך. ברכיים עקבים יחד עדיין. And now we'll stretch the front of the ankle, האזור הקדימה של הקרסול. נבוא אחורה על האצבעות ונעלה עם הברכיים. אם זה ממש כאילו רגיש למישהו, אז אפשר להישאר פה למעלה ורק לשבת פה, אולי לעבוד עם משקל. אם זה בסדר, אנחנו עוברים על הידיים, ברכיים עולים. גם אם זה בסדר, נביא את הידיים ללב. לנשום עמוק. כל הזמן אפשר לסגור את העיניים שלכם אם אתם רוצים להיכנס פנימה בתנוחה שלכם, בתרגול שלכם. לאט לאט נצא מזה, נגיע לעמידת 6. הידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לאגן. לפתוח את האצבעות טוב טוב, שאפשר להחזיק את המזרון עוד קצת, לעזור למפרק. ונעשה סיבובים על הידיים. האצבעות אקטיביים פה. לא לזרוק את כל המשקל תוך המפרק, אנחנו רוצים לעזור. אז כשאנחנו מחזיקים את המזרון עם האצבעות, זה מעביר קצת את המשקל לאצבעות גם. לעשות סיבוב גדול על הידיים, להרגיש קצת משקל על הידיים שלנו, ממש טוב. בדרך כלל כל המשקל על הרגליים, אז זה טוב מדי פעם להעביר לידיים גם. ולכיוון שני, תנסו גם להחזיק את המרכז שלכם, את הבטן והגב, במקום נוטרלי, לא לרדת עם הבטן, לא לעלות עם הגב, אנחנו רק באמצע עכשיו, רק עובדים על הידיים. ופה נהפוך את הידיים למטה, שהאחורה של היד יהיה על הרצפה. אם זה ממש רגיש, אז אפשר לבוא יותר קרוב לרגליים ולעבוד מפה עם המשקל. אם זה בסדר בעמידת 6, אנחנו על האחורה של הידיים. ללחוץ את כל האצבעות על הרצפה, בדרך כלל האצבעות עולים פה, אז ללחוץ בכל האצבעות גם. גם פה, לא לרדת עם הבטן, לא לקרוס תוך הכתפיים, למצוא את האורך, את הכוח פה. לנשום עמוק. ולאט לאט לצאת, להשתחרר בידיים ונעלה על הרגליים שלנו. נעשה כמה סיבובים של הראש, להשתחרר בצוואר, בכתפיים. תנסו לעשות את זה כמה לאט שאפשר, באמת להרגיש את התנוחה בכל צד של הצוואר. אם אתם
אתם סוגרים את העיניים, אולי אתם יכולים להרגיש את התנוחה הזאת גם במקומות אחרים. הכל מחובר. אפשר להרגיש בכתפיים, באוזניים, באצבעות, בידיים. להחליף כיוון. ננשום עמוק, לחבר את הנשימות שלכם עם התנוחות, עם התנועות. ולחזור למרכז, לקחת שנייה, להשתחרר בכל הגוף, לשקשק את הידיים, לשקשק את הרגליים, להוציא אנרגיה. וניכנס לירקות השמש שלנו, לבוא לקצה של המזרון, בון לבון. תבדו פה שאתם לא נועלים את הברכיים אחורה, הברכיים קצת מכופפות במייקרובן, לשמור את המשקל של הגוף באמצע, במרכז. שאיפה לעלות עם הידיים, אולפסנה, להסתכל על האצבעות. להרגיש את התנוחה הזאת מהאצבעות ברגליים עד האצבעות בידיים. נשיפה לרצפה, forward fold, uttanasana, ראש לברכיים פה והמשקל באצבעות, לא בעקבים. שאיפה להסתכל קדימה גם ארוך. אפשר עם אצבעות על הרצפה או אפשר עם הידיים על הירכיים, אם אנחנו מרגישים שהגב עדיין קצת עגול. יפה, נוריד את הידיים לרצפה ונלך אחורה לפלנק. מפה אפשר להחליט כמה וריאציות של צ'אטורנגה, אפשר מלמעלה לבוא קדימה על האצבעות ולרדת עם מרפיטים קרוב לגוף, אפשר גם עם ברכיים על הרצפה, זה עושה אותו תנוחה עם הידיים, אנחנו באים קדימה, מרפיטים קרוב לגוף. ושאיפה לעלות לאפ דאג. באפ דאג אנחנו מעל הרצפה עם הרגליים, נחצים על ה-top of the foot, כתפיים רחוק מהאוזניים וקצת מסתכל אחורה, לא יותר מדי. שאיפה טוב. לעלות על האצבעות, אגן למעלה ואחורה. להיכנס לכלב מביט מטה. יפה, בכלב מביט מטה, רגליים ברוחב האגן, ידיים ברוחב הכתפיים. ולהעביר את המשקל אחורה לרגליים. יפה, ניקח 5 נשימות פה. 1. 2 3 4 5. להסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ לבון לבון בקצה של המזרון כמו שהתחלנו. שאיפה להסתכל קדימה גם ארוך, נשיפה ראש לברכיים, שאיפה לעלות, נשיפה, סמסטית היא לנוח בין כל סיבוב. שאיפה לעלות. נשיפה לרצפה. שאיפה, מסתכל קדימה, גב ארוך. ידיים על הרצפה, להחזיק את הנשימה, לבוא אחורה לפלנק. נשיפה תוך, באותו זמן שאנחנו יורדים. שאיפה, up dog. נשיפה, דאון דאון, כלב מביט מטה. לסדר את עצמכם שוב ברגליים ובידיים, להביא את המשקל אחורה, הכי חשוב פה שהגב ארוך. אז אם צריכים לכופף קצת הברכיים ולהביא את המשקל עוד קצת אחורה, להגיע לגב הארוך, אז זה בסדר. וזה גם מגניץ. 1 2 3 4 5. להסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ, בון לבון. שאיפה גב ארוך, נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות, נשיפה סמסטיטיים. עוד פעם אחד נעשה את הסיבוב הזה של ה-Sun Salutations A. שאיפה לעלות, נשיפה לרצפה. שאיפה להסתכל קדימה, גב ארוך. לרדת עם הידיים.
נשיפה צ'טרנגה. שאיפה אפ דאג. נשיפה דאון דאג. חמש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. להסתכל קדימה ולשתו לקפוץ. שאיפה גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות. נשיפה. סמסטיטי היא ידיים ללב לנוח. יפה. נעשה שני סיבובים של הסן סליטיישנס בי, לרקות השמש השני. קצת אחר, אבל אותו דבר. שאיפה נעלה עם הידיים ונרד עם הישבן והברכיים, ניכנס לצ'ייר פוז, תנוחת הכיסא. שאיפה, נסתכל על האצבעות, לוודא שהברכיים לא עוברים את האצבעות ברגליים, אנחנו רוצים להביא את האגן אחורה. יפה. נשיפה לרצפה, forward fold, ראש לברכיים. שאיפה חצי דרך, גב ארוך. לרדת עם הידיים, ללכת אחורה. נשיפה צ'טורנגה. שאיפה up dog. נשיפה down dog. יפה, מפה נרים את רגל ימין לשמיים ובין הידיים. להוריד את העקב האחורי ולהכין את הבסיס שלכם ל-Warrior 1. לוודא שהברך מעל העקב ושאנחנו עולים, הרגליים לא עולים איתנו, נשארים ככה. שאיפה לעלות עם הידיים. נסתכל על האצבעות. לוודא שאנחנו לא נכנסים ממש הרבה בגב תחתון פה, אז לעשות עם האגן קצת קדימה, pelvic tilt, לשמור על הגב התחתון. יפה. לרדת עם הידיים, אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog, ונעשה צד שמאל. רגל שמאל לשמיים, ובין הידיים. להכין את הבסיס שלכם, להרגיש יציבים וחזקים, לרדת עם העקב האחורי, לוודא שהברך הקדמי מעל העקב. שאיפה לעלות עם הידיים. נסתכל על האצבעות, לוודא שוב שאנחנו לא נכנסים לגב תחתון פה. לרדת עם הידיים לרצפה, לחור אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog. וחמש נשימות פה, לסדר את עצמכם עם הרגליים והידיים. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. להסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ. שאיפה גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים. לכופף בברכיים, שאיפה לעלות לתנוחת הכיסא. נשיפה. לנוח. עוד סיבוב. שאיפה. Chair pose. נשיפה. Forward fold. שאיפה, גב ארוך, להסתכל קדימה. לרדת עם הידיים, נרחיק את הנשימה, לבוא אחורה לפלנק. נשיפה צ'טורנגה. שאיפה, up dog. נשיפה, down dog. רגל ימין לשמיים, ובין הידיים. להכין את הבסיס. שאיפה, warrior one. Channel your inner warrior. לרדת עם הידיים, אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog. רגל שמאל, להרים לשמיים ובין הידיים. להכין את הבסיס, להרגיש יציב, שאיפה לעבות. לעלות, לסגל על אצבעות, לרדת. רגל שמאל אחורה. נשיפה צ'טורנגה, שאיפה
up dog, נשיפה, down dog, וזה הפעם האחרונה לעשות אותה 5 נשימות בקרן מביט מטה, אז לנשום עמוק, אם צריכים להוציא מהפה בנשיפה זה גם בסדר. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. להסתכל קדימה, ללכת אותו לקפוץ. שאיפה גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות לתנוחת הכיסא, לכופף בברכיים. נשיפה. שמה סטיטי היא. יפה. ניקח שנייה לפתוח את הגוף, לפתוח את הרגליים והידיים, לסגור את העיניים, להרגיש את כל האנרגיה שרץ בגוף שלכם, מכמה סיבובים של תנוחות, של ברכות השמש, A ו-B. לנשום עמוק, לראות אם אפשר אולי קצת להוריד את הדופק עם הנשימה שלכם, להשליט על הגוף. נסגור את הרגליים 5 סנטימטר אחד מהשני. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה, נרד לרצפה וניקח את הבעונות עם האצבעות ה-P-Sign Finger שלנו מבפנים. שאיפה להסתכל קדימה כמו החצי דרך בברכות השמש, גב ארוך. נשיפה, ניקח את הבעונות ולהביא את המרפקים הצידה, למשוך את עצמכם בכיוון הברכיים. אם יש כאבים בגב תחתון, אז לכופף קצת בברכיים פה ולעבוד מזה. אם זה בסדר, אנחנו עובדים פה. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. להסתכל קדימה, שאיפה להוריד את הידיים מהגעונות. נשיפה, להביא את הידיים מתחת לרגליים כל הדרך עד שהאצבעות ברגליים שלנו נוגעים במפרק של הידיים. לעשות קצת עיסוי לידיים פה. שאיפה, להסתכל קדימה גב ארוך. נשיפה, ראש ניטרלי. 5 נשימות. 1. 2. שלוש, ארבע, חמש. להסתכל קדימה, שאיפה, נוריד את הידיים, נשיפה. נביא את הידיים לרצפה, נלך אחורה או לקפוץ לפלנק וניכנס לבינייסה. נשיפה, צ'טורנגה. שאיפה, אפ דוג. נשיפה, דאון דוג. נרים את רגל ימין ונביא בין הידיים. שאיפה לעלות כל הדרך ברגליים ישרות פה. עכשיו, הרגליים אחד לשני, העקב של הרגל הימני בקו ישר לאמצע של הרגל האחורי, של השמאלי. יפה. מפה נעלה את הידיים לקו הכתפיים. שאיפה לעלות עם עמוד שדרה. נשיפה, נוריד את האגן כמה שאפשר לצד שמאל לרגל השמאלי. כמה שאפשר. כל הדרך. עוד קצת. יפה. עד שאי אפשר יותר, ונוריד את הידיים למטה. אפשר לקחת את הבול, אפשר להביא את היד מקדימה לשוק, או אפשר, אם יש לכם בלוק או ספר גדול, לשים מקדימה ולשים את היד על הבלוק. ניכנס לטריקונאסנה. Triangle pose. היד השמאלי למעלה בקו ישר עם היד הימני למטה, ואנחנו רוצים להביא את האגן קדימה יותר והחזה אחורה יותר, כאילו אנחנו נשענים על קיר. נסתכל על היד למעלה, 5 נשימות. 1. 2. 3.
3 4 5 שאיפה לעלות כל הדרך, נשיפה להחליף רגליים, עכשיו שמאל קדימה וימין החוצה, שאיפה לעלות עם עמוד שדרה גב ארוך, נשיפה נוריד את האגן לצד ימין עכשיו כל הדרך, עוד קצת, עוד קצת לפני שמורידים את האצבעות, ואז לאט לאט נרדת, לתפוס את הבוהן או לשים את היד על השוק, גם אפשר לכופף קצת בברך ולניח את המרפק אם צריכים, יד ימין לשמיים, קו ישר עם היד השמאלי, להביא את האגן עוד קצת קדימה וחזה אחורה, 5 נשימות, 1, 2, 3, 4, 5, שאיפה לעלות, להחליף את הרגליים וניכנס לטוויסטד טריקונאסנה עכשיו. נסתובב עם כל הגוף לכיוון של הרגל הקדמי, הימני, ונוריד את יד שמאל עכשיו או בפנים לרגל ימין או בחוץ אם רוצים עוד אתגר. נביא את היד למטה ויד ימין לשמיים, נסתכל על היד הימין, 5 נשימות, 1, 2, 3, 4, 5, שאיפה לעלות, להחליף רגליים, להסתובב עם כל הגוף לרגל השמאלי עכשיו, ונרד עם יד ימין או בפנים או בחוץ. שוב, אם צריכים עוד עזרה, אפשר לקחת ספר גדול או בלוק ולשים על הרצפה, או אפשר לשים את היד על הברך. 1, 2, 3, 4, 5, לאט לאט לעלות, להסתובב קדימה. נסתובב עם שני הרגליים לצד ימין עכשיו, וניכנס לפירמיד פוז. יפה. נביא את הידיים אחורה, להחזיק מרפקים, או אם רוצים עוד קצת אתגר, לבוא אחורה לבקוורדס נמסטה. מה שבא לכם? עם שני הרגליים קדימה, אם כבר פה קצת קשה עם היציבות, אפשר לפתוח את הרווח בין הרגליים קצת לאורך האגן. שאיפה לעלות עם העמוד שדרה גב ארוך, נשיפה נבוא קדימה חזה לירך קודם ואז נרים את הראש, נלחוץ ברגליים להרגיש יציבים, 1, 2, 3, 4, 5, שאיפה לאט לאט לעלות, להחליף רגליים לצד שמאל, שני הרגליים בכיוון צד שמאל, ולהחליף ידיים ממה שהרזקתם מקודם, אם אתם בבקוורדס נמסטה אז אפשר להישאר, שאיפה לעלות גב ארוך, נשיפה חזה לירך ואז להוריד את הראש, ללחוץ ברגליים, נרגיש יציבים, 1, 2, 3, 4, 5, שאיפה לאט לאט לעלות, ונפתח את הרגליים קדימה עכשיו, להיכנס ל-Wide Angle Fold, פרסריטה פדוטנאסנה, לוודא שהאצבעות יותר בפנים ובחוץ, שאיפה לעלות עם הידיים, נשיפה נרד לרצפה, נביא את הידיים בין הרגליים, אם הם לא מגיעים אפשר להשתמש בפרופ here עם בלוק או ספר או כיסא, לא אפשר להגיע לרצפה,
אפשר גם לפתוח את הרגליים אם זה מרגיש נוח, ולהשתחרר עם הראש למטה. תנסו כמה שאפשר לעבוד פה עם גב ישר ולא למצוא את הגב העגול. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות לאט לאט, ידיים למעלה, נשיפה נוריד את הידיים לאגן. שאיפה לעלות גב ארוך, נשיפה לרדת שוב, בלי ידיים, רק גרביטי פום. אחד, שתיים, שלוש, ללחוץ בחיצוני של הרגליים, ארבע, חמש, שאיפה לעלות, נשיפה להוריד ידיים. פעם אחרונה נעשה עם ידיים מאחורי הגב, קצת להתמתח בכתפיים שלנו, שאיפה לפתוח את החזה קדימה גב ארוך, נשיפה לרדת למטה לאט לאט, ולהוריד את הראש, ולהוריד את הידיים מעבר לראש אם זה נוח, לנשום עמוק. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות, ידיים למעלה גב ארוך, נשיפה נביא את הידיים לרצפה, ניכנס לוינייסה, נביא את הרגליים אחורה, לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה אפ דוג, נשיפה דאון דוג, וללכת או לקפוץ קדימה, שאיפה לעלות, נשיפה לנוח. ניכנס לתנוחה אחת של לעבוד על היציבות שלנו, ללחוץ ברגל שמאל, גם במוח, גם בחשיבות, גם פיזי, באמת להדביק את הרגל לרצפה. ולאט לאט נרים את רגל ימין לחזה, ברך לחזה, אפשר להחזיק את הברך, ככה, או אפשר לקחת את הבוהן עם שני ה-P-Sign Fingers, אבל מה שחשוב פה שהברך למעלה, אז אם לקחתם את הבוהן והברך הולכת הצידה, אז לחזור אחורה ולקחת את הברך. יפה. אם יש לכם עוד רצון לעוד אתגר, אפשר לאט לאט להתיישר עם הרגל הימני. להחליט איזה וריאציה היה טוב לכם בחמש נשימות. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אם אתם מחזיקים את הברך, אז להביא את היד מבפנים לשוק ולהביא את הברך הצידה, הרגל בפלקס. אם אתם עם הבוהן, אז אותו דבר, ברך הצידה, גם עם הרגל ישרה. חמש נשימות. אחד, שתיים, שלוש. להתרכז במשהו על הרצפה, על הקיר שעוזר לכם עם היציבות. וחמש, להביא את הרגל קדימה, יד ימין לאגן, ונתיישר עם הרגל כמה שאפשר להרים. חמש נשימות. אחד, להחזיק את המרכז שלכם, לא ללכת אחורה עם הגב, למצוא את היציבות הקל יותר. שלוש, ארבע, להרים את הרגל עוד קצת, וחמש, לרדת לאט לאט, כאילו זה לא קרה. להחליף צד, ללחוץ ברגל ימין, להדביק את הרגל גם עם החשיבות, גם עם הפיזי של הידיים, שלוחצים את הרגל תוך הרצפה, ונרים את הרגל שמאל אלינו, ברך לחזה. אפשר גם לעשות וריאציה אחר מהרגל הראשון, לראות מה מרגיש טוב בצד הזה, וגם לראות מה ההבדל בין היציבות ברגליים שלכם, להיות מודעים בגוף שלכם. לקחת את הברך, או את הבוהן,
וחמש נשימות, ברך למעלה. אפשר גם להתיישר אם זה בתרגול שלכם. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. לפתוח את הרגל הצידה. חמש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. לבוא קדימה. רגל בפוינט. ולהרים כמה שאפשר. ידיים יכולים להיות על האגן לצידי הגוף. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. לעלות עוד קצת. וחמש. לרדת לאט לאט. יפה. להביא את הרגליים ביחד. ניכנס לצ'ייר פוז. אודקטאסנה. שולחת הכיסא. כמו שעשינו בערכות השמש. שאיפה לעלות עם הידיים. ולפני שנסתכל למעלה, נסתכל למטה לראות שאתם רואים את האצבעות שלכם. אם לא, אז להעביר את האגן עוד קצת אחורה, או לעלות עוד קצת. מה שחשוב פה שהמרכז אקטיבי גב ישר, לא בבאקבנד. וגם כשאנחנו מעבירים את האגן אחורה, הגב עדיין ישר. לא לקהל. ואז אפשר להסתכל על האצבעות. נמשום עמוק. אחד. שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לאט לאט לרדת עם הידיים לרצפה, ניכנס לוינייסה, ללכת או לקפוץ אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה אפ דוג, נשיפה דאון דוג, וללכת או לקפוץ לישיבה. וואו, איזה כיף. הרגליים ישרות, ניכנס לדנדסנה, סטאף פוז. הרגליים ישרות ובפלקס חזק אליכם, רגליים אקטיביים. ידיים בצידי האגן, יכולים להיות על הרצפה כל היד, כל כף היד, או אפשר על האצבעות. ואנחנו משתמשים בידיים שלנו כדי לעלות עוד עם העמוד שדרה, עוד כמה סנטימטרים לעלות. הכל עובד פה חוץ מהראש, הראש רגוע. אחד. שתיים. שלוש, זה נראה תנוחה ממש קל, אבל באמת כל הגוף עובד. ארבע. חמש. שאיפה לעלות עם הידיים. גב ארוך. נשיפה לבוא קדימה, ל-forward fold, ראש לברכיים, פאצ'ימוטנאסנה. בסנסקריט. רגליים בפלקס חזק עדיין. אפשר גם לעבוד פה מגב ישר, אם יש בעיות בגב תחתון. זה יותר טוב לעבוד בגב ישר. אבל אם זה מרגיש יותר נוח, לבוא קדימה. אחד. שתיים. שלוש. ארבע, חמש. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה נוריד את הידיים אחורה. יד אחד מהאגן, לא יותר מדי. וניכנס ל-reverse plank. שאיפה לעלות עם האגן. הכיוון פה זה להגיע עם האצבעות לרצפה והראש נופל אחורה. ללחוץ בידיים. אחד. שתיים. שלוש, ארבע, חמש, לאט לאט לרדת, שאיפה לעלות עם הידיים, נשיפה נביא את רגל ימין אלינו, כף של הרגל לירך של הרגל השמאלי, ניכנס לג'אנוסרססנה, ראש לברך, זה השם של התנוחה, שאיפה לעלות, נשיפה לבוא לרגל שמאל, ראש לברך. אחד. שתיים, הרגל השמאלי בפלקס, בפלקס חזק. שלוש. ארבע. חמש. שאיפה לעלות. נשיפה להחליף רגליים.
שאיפה לעלות עוד קצת גב ארוך, נשיפה לבוא קדימה, ראש לרגל ימין, רגל שמאל עם הרגל על הירך, פלקס ברגל ימין, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שאיפה לעלות, נשיפה לרדת עם הידיים, נעשה איקס ברגליים ונעשה עוד ביניאסה, אם לא רוצים אפשר להישאר בישיבה, לבוא אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה אפ דוג, נשיפה דאון דאון ולקפוץ ללכת לישיבה. ניכנס לתנוחת ה-boat pose, נבאסנה. אז אנחנו קודם כל נחזיק את הירכיים שלנו, לוודא שאנחנו יושבים על העצמות הישיבה, לא על הגב התחתון. ותרימו את הרגליים לאט לאט, עד שאתם מרגישים שאתם נופלים אחורה לגב תחתון, ולרדת קצת עם הרגליים, למצוא את המקום שלכם, שאתם יכולים להישאר על העצמות הישיבה. יפה. אחרי שמצאתם את המקום, נביא את הידיים קדימה, וחמש נשימות. אחד, לעלות עם עמוד שדרה, חזה פתוח עדיין. שתיים, שלוש, ארבע, חמש. נעשה איקס עם הרגליים, ונרים את כל הגוף לשנייה, אם זה קשה אפשר רק את האגן או רק את הרגליים, להרים את כל הגוף ולרדת. יפה, נעשה שוב. להרים את הרגליים במקום שלכם, ידיים קדימה, חמש נשימות. אחד, שתיים, לעלות עם עמוד שדרה, שלוש, ארבע, חמש. לעשות איקס הפוך ממה שעשיתם מקודם, ולעלות עם כל הגוף, ולרדת. רק לשנייה, גם לנסות זה טוב. Last time, פעם אחרונה. להרים את הרגליים, אולי להרים עוד קצת. ידיים לצידי הרגליים, גב ארוך. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. איקס הפוכה, כמו שעשינו בראשון, פעם ראשון. להרים את כל הגוף, ולרדת. יפה. אם נוח לכם, עוד ביניאסה, ללכת אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה לעלות, אפ דוג, נשיפה דאון דאון, ללכת או לקפוץ לישיבה. נביא את הרגליים ביחד, לבד הקונאסנה, באונד אנגל, תנוחת הפרפר, יש מלא שמות. יפה. קחו שנייה את הידיים אחורה, ולהתארך בעמוד שדרה ובחזה קדימה. לקחת כמה נשימות פה. ולהוריד את הידיים ולשמור על הגב הארוך הזה כמה שאפשר. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה נבוא קדימה עד שאיפה אתם אומרים שנוח לכם. ניקח חמש נשימות פה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לאט לאט לעלות, שאיפה לעלות עם הידיים גם ארוך, נשיפה לרדת עם הידיים, לפתוח את הרגליים לפיסוק של ה-wide angle. אבל כמה שאפשר למצוא את המקום שלכם שאתם עדיין על העצמות הישיבה ולא על הגב התחתון. יפה. אופה ויסטה קונאסנה, wide angle pose. שאיפה לעלות עם הידיים, רגליים בפלקס. לוודא שהאצבעות ברגליים שלכם באותו קו של הברכיים. נשיפה לרצפה, או להישאר פה. למצוא את המקום שלכם, חמש נשימות.
אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. לאט לאט לעלות. שאיפה לרות עם הידיים. נשיפה לרדת. ויניאסה האחרונה לפני שנגיע לגב. יאללה. אחורה לפלן. נשיפה צ'טורנגה. שאיפה אפ דוג. נשיפה דאון דוג. ללכת או לקפוץ. ולהגיע לגב. איזה כיף. אנחנו על הגב עכשיו. רגליים על הרצפה, גרתיים מכופפות. לוודא שהרגליים קדימה ולא החוצה, וגם הן מקפילות. וגם הרגליים ברוחב האגן. נביא את הידיים לצידי האגן ולהיכנס לברידג' פוז, תנוחת הגשר. שאיפה לעלות עם האגן, ללחוץ ברגליים, זה מה שמרים אותנו. אם אפשר להביא את הידיים מתחת, לחבר אותם ולהכניס את הכתפיים עוד קצת מתחת. לוודא שאתם עולים, אתם לא נפתחים בברכיים הצידה, הברכיים עדיין נשארות בקדימה. ללחוץ ברגליים. חמש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. לאט לאט לרדת. עכשיו ניכנס לתנוחת עמידת נר, shoulder stand, עמידת כתפיים. אם זה לא בתרגול שלכם או אתם לא רוצים לעשות היום, אפשר לעשות גשר קטן שוב. אם אתם רוצים גשר, אז להרים את הרגליים לעמידת נר, להרים את הרגליים ל-90 מעלות. לאט לאט להביא לכיוון הראש ולהכניס את הידיים לגב תחתון. הרגליים בכיוון למעלה פה, לא להזיז את הראש לצוואר. לצוואר יש מלא עומס, אז לא להזיז את הראש, רק לשמוע. רגליים ישרות למעלה, חזק, ביחד. חמש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. לאט לאט לרדת חוליה חוליה, גם בגשר, גם בעמידת נר. להשתמש בשרירי הבטן, לרדת כמה לאט שאפשר. ולוריד את הרגליים לרצפה לאט לאט. יפה. ניכנס לתנוחת הדג. לשים את הידיים מתחת לישבן. ונעלה למרפקים. לאט לאט להוריד את הראש אחורה. ולזיז את הישבן גם אחורה עד שאתם מגיעים עם הכתר לרצפה. אתם רוצים באמת לגעת עם הכתר לרצפה, לפתוח את החזה. אם זה נוח לכם, אפשר להוריד את הידיים מהישבן ולשים את על הירכיים. או אפשר להישאר מתחת. מה שנוח לכם? חמש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. לאט לאט לרדת מתנוחת הדג. נשאר למעלה. נעשה איקס עם הרגליים. ויניאסה אחרונה. לתת כמה שאפשר. אחורה לצ'טורנגה. נשיפה. שאיפה אפ דאג. נשיפה דאון דאג. וללכת או לקפוץ קדימה. נגיע לישיבה, לתנוחה האחרונה שלנו, פדמאסנה, לוטוס פוז. אפשר לעשות חצי או מלא. אז נביא את רגל ימין כמה שאפשר, קרוב לאגן. ולניח את הברך למטה, בלי ללחוץ. ועושים פלקס ברגל הימין, לשמור על הברך. זה חצי. אם מישהו רוצה מלא, אז להביא את רגל שמאל גם הכי קרוב לאגן. פלקס בשני הרגליים, ואנחנו לא לוחצים את הברכיים למטה, זה אנרגיה להרגיש
את הכוח ברגליים, מושכים את הברכיים למטה. נביא את הידיים על הברכיים, אפשר פתוחות, או אפשר לשים בוהן ואינדקס ביחד, לעשות צ'ין מודרה, מה שמתאים לכם. הידיים ישרות, חזקות, לב פתוח בין הידיים, 5 נשימות. 1 2 3 4 5 לפתוח את העיניים ולאט לאט להחליף, להביא את רגל שמאל הכי קרוב לאגן, להניח ולעשות פלקס ברגל, להישאר פה בחצי או להביא את רגל ימין. שוב האנרגיה של הברכיים למטה, ידיים על הברכיים או פתוחות או בצ'ין מודרה, ידיים חזקות ישרות, חזה בין הידיים. 1 2 3 4 5 לפתוח את העיניים, להחליט איזה צעד היה יותר נוח בשבילכם, גם אפשר בחצי או מלא, וניכנס לאוטפלוטי. אוטפלוטי זה לוטוס, אבל שמים את הידיים ליד האגן ולוחצים את כל הגוף למעלה. אם זה לא קורה, אפשר רק לשבת על הרצפה ורק ללחוץ בידיים, להרגיש את הכוח בכתפיים ובידיים, גם עם הלחץ הזה, בלי להרים את הגוף. אפשר גם לשחק, לעלות עם הברכיים, לעלות עם האגן, אולי לעלות לשנייה ולרדת. לא אכפת לי מה שתחליטו, רק לשחק, להרגיש את הכוח בידיים שלכם 10 שניות. ואז שבאסנה, אז לתת כל מה שאפשר. ידיים לצידי האגן ולעלות. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ללחוץ 10 לרדת, לפתוח את הרגליים ולהיכנס לשבאסנה, לפתוח את הרגליים לרוחב המזרון או קצת יותר, להביא את הידיים לצידי האגן וניקח את הכתפיים שנייה רחוק מהאוזניים ונוריד שוב לרצפה, ואולי נוריד את הסנטר קצת יותר לחזה, נרגיש את הצוואר עוד קצת על הרצפה ו-100% להשתחרר, לנשום עמוק, לחשוב על הנשימה שלכם, להרגיש את הבטן עולה ויורדת, לתת את הזמן הזה לגוף שלכם, 100% לרפות, להרגיש רגועים, לנמס תוך הרצפה. תדעו שאתם רגועים בכל הגוף, מהאצבעות ברגליים עד הראש, בכל השרירים הקטנים בין לבין, גם בפרצוף שלכם, המקום בין הגבות, האוזניים, הפה. לוודא שכל השרירים הקטנים האלה משוחררים. כאילו הגוף מנמס תוך הרצפה. Okay.
נשימות עמוקות פה, למלא את כל הגוף באוויר, כמו בלון. ולהתרוקן הכל כמה שאפשר להרגיש את הפופיק מגיע לעמוד שדרה. עוד כמה כאלה. ונסתובב עם כל הגוף לצד ימין לאט לאט. להביא את יד ימין מתחת לראש ככרית. ויד שמאל על הלב, מרגיש את הדופק לשנייה, את הכוח של הלב שלכם. ובלי להסתכל, רק להרגיש. נגיע לישיבה ביחד, או אפשר להישאר בשבאסנה, מה שטוב לכם. עם העיניים סגורות, אנחנו יושבים בישיבה נוחה שלכם, להרגיש את העמוד שדרה ארוכה, לחזור לנשימה הרגילה שלכם. תביא את הידיים ללב. תודה רבה. נמסטה. מקווה שהיה שיעור כיף ושיהיה לכם ערב טוב. תודה רבה.